מבחינת האנימציה, סוני ניצחו את דיסני. הסרט K-pop Demon Huntress, שיצא לפני חודש בנטפליקס, בתוך זמן קצר השיג המון מעריצים, ואני אחת מהם. מי שלא ראה את הסרט, עכשיו לראות. מי שלא יודע, הסרט מספר על להקת בנות שבעצם נלחמת בלהקת שדים בשם סאג'ה בוי, אבל זה לא כל הסיפור, ואני באמת חושבת שהסרט הזה נעשה באמת בצורה טובה, ומבחינת האנימציה, סוני ניצחו את דיסני. ונורא קשה לי להגיד את זה כי אני מעריצה של דיסני. השירים בסרט כל כך טובים ברמה שהשיר האהוב עליי גולדן נכנס למקום הראשון במצעד של הבילבורד העולמי. וגם שאר השירים מהסרט נכנסו לרשימה. הסרט עצמו עד לא מזמן היה במקום הראשון בנטפליקס, וזה בגלל שהמעריצים שלו סיפרו כל הזמן שהם פשוט כל כך אוהבים את הסרט הזה עד שהם צפו בו שוב ושוב. ואני אחת מהם, אני ראיתי את הסרט הזה כבר 3 פעמים. 3 פעמים? בגדול הרשת מפוצצת בהמון מעריצים שמתלבשים כמו הדמויות, שרים את השירים של הדמויות ורוקדים לשירים של הדמויות. וגם המון מעריצים מתחננים לנטפליקס שיוציאו את הסרט השני. הסרט הזה מראה בצורה ממש מקסימה את המערכת יחסים בין הדמויות. אנחנו רואים את חבורת הבנות אוכלות ביחד, זוללות מלא מלא אוכל, מדברות אחת עם השנייה וממש מרגישות בנוח אחת עם השנייה. אבל למרות כל זה, הסולנית שלהם רומי מסתירה סוד ממש קריטי. בדיוק באותו הרגע שהיא מרגישה שהנה הם עוד שנייה מגיעות אל המטרה שלהם, הסוד שלה מפריע לה ומציק לה, והיא דואגת להסתיר אותו. משום מה הבן אדם השני שמגלה את הסוד שלה, זה בעצם האויב שלה שהוא סולן של הלהקה של סאג'ה בוי שקוראים לו ג'ינו. הבחור הזה ברגע שהוא מגלה את הסוד שלה, הוא דואג להסתיר אותו ולא לגלות אותו לשאר האנשים. אבל זה לא הדבר היחידי שהוא עושה. ברגע שהוא מגלה את הסוד שלה, הוא מנסה להתקרב אליה. והצורה שבה הוא מנסה להתקרב אליה, זה בעצם בצורה שהוא שולח את חיות המחמד שלו אליה. וזה אחד הקטעים הממש חבוטים בסרט. אבל הקטע האהוב עליי בסרט, זה הפגישה הראשונה בין להקת הבנות ללהקת הבנים. ברגע שהם רואים אחד את השני פעם ראשונה, הבנים לא מהססים להתגרות בבנות. הסצנה האהובה לי ביותר זה פשוט שאנחנו רואים את אבי, אחד מהלהקת בנים, שהוא משוויץ בשרירים שלו, והבנות פשוט בוהות בו ופשוט מתחילות לאכול פופקורן. אני מבינה אותם, וזה גאוני. מה שאני אוהבת בסרט הזה, למרות שהלהקות יודעות שהן אויבות אחת של השנייה, הם עדיין מפלרטטים אחד עם השני. זאת אומרת, זוהי מפלרטטת עם מיסטורי. אבי ורומנס מפלרטטים עם מירה. ועכשיו אני רוצה לדבר על האיפור והסטיילינג שיש בסרט. נתחיל מהסטיילינג. כבר בתחילת הסרט אנחנו רואים היסטוריה של המון להקות בנות. וכשאנחנו רואים את כל ההיסטוריה של הרצף של כל הלהקות בנות שהיו לאורך ההיסטוריה, אנחנו גם רואים את הלבוש שלהם ואת הנראות שלהם בהתאם לאותה תקופה בהיסטוריה. אהבתי. אצל הלהקת בנות הנטריט אנחנו רואים בעצם שלכל אחת יש תסרוקת וצבע שונה בשיער. אותו דבר גם אצל הלהקת בנים סאג'ה בוי. אבל מבחינת הלבוש אצל הלהקת בנות אנחנו בעצם רואים כשהן משתתפות ביחד, הצבעים כשהן מופיעות בהופעות שלהן מאוד משתלבים אחד עם השני, אבל לכל אחד יש סוג של סגנון שונה, אבל מאוד מאוד דומה. אבל אצל הלהקת בנים אנחנו רואים את זה הרבה יותר בולט. בעצם לכל דמות בלהקת בנים יש סגנון ממש מסוים. סתם דוגמה, בייבי סאג'ה תמיד ילבש סוודרים, אבי תמיד ילבש חולצות שהן יותר מבליטות את השרירים שלו. I like. שמתי לב למשהו בסרט. בשיר גולדן, שהן מופיעות בשיר הזה בתחילת הסרט, אז הן לובשות גם בגדים שחורים וגם לבנים. בסוף הסרט הן לובשות רק בגדים לבנים שהן שרות את הסרט הזה. אולי כנראה זה איזושהי רמיזה כזאת, שעכשיו הן נקיות מכל השקרים ומכל הדברים שהן הסתירו אחת מהשנייה. אולי האיפור.
כל הכבוד לסוני שהם נורא משקיעים בעיצוב של הדמויות שלהם, עד לרמה שהם אפילו מתאימים את האיפור לבגדים, וגם מתאימים את הלק לבגדים, שעל זה אני כבר אדבר. מבחינת האיפור אנחנו יכולים לראות בסרט, בשיר גולדן, שרואים את רומי שרה שמה, אז רואים אותה בצללית בצבע זהב, שזה ממש מתאים לשאר הבגדים שהיא לובשת, שהם בצבע לבן עם נגיעות של זהב. יש גם עוד קטע בסרט שממש רואים בזווית של העין את האייליינר של רומי, שיש שם 3 גוונים של אייליינר, שזה ממש מושקע. בכל פעם שהבנות מחליפות בגדים, מחליפים להם גם את הנראות של האיפור. גם אם הן לובשות פיג'מה, אז הם פשוט עושים אותם ללא איפור. גם שהבנות הולכות לצוד את להקת הבנים סאג'ה בוי, עושים להם איפור מאוד כבד שחור בעיניים, שמתאים לשאר הבגדים שהם לובשים. הלק בציפורניים, כמה השקעה וכמה חשיבה יצירתית, שסוני החליטו אפילו לעצב לאותם דמויות ששמות לק, גם את הלק שהן שמות. הם עיצבו להם ועשו להם שם ציורים בלק. זה מושקע ברמות. לסיום, אני חייבת להגיד שהדמות האהובה עליי היא זוהי, כי היא מצחיקה בטירוף והיא ראפרית ואני מתה עליה. הדמות האהובה עליי אצל הבנים זה ג'ינו, כי הוא חתיך הורס והוא הטעם שלי. אז תרשמו לי בתגובות מי הדמות שאתם הכי אוהבים מהסרט.